אני עושה כעת מתכון של עוגת חלווה עם המון המון גבינות, עוגה מהממת, גבוהה, חגיגית, תעשה על כולם המון המון רושם וטעם מדהים. אני קודם כל פיררתי ביסקוויטים, זה יכול להיות כל ביסקוויט שיש בבית, כל ביסקוויט שאוהבים. מה שחשוב זה להמיס חמאה ולערבב עם הביסקוויטים, הם ממש לגרוס אותם לפירורים דקיקים, כל הפטנט בעוגה הזאת זה שכבת הבצק שעוטפת את כל התבנית, וכשמוציאים את זה, זה ממש כאילו הכנו בצק פריך מדהים. אני שופכת את פירורי העוגיות לתבנית, ואני פשוט עושה מין עבודה של הדבקה כזו. מה שחשוב, שאחר כך אנחנו נוציא את זה לאפייה, רק את הבצק. אז כשאני מתחילה להכין את הפירורים, אני מדליקה את התנור כדי לקצר את זמני העבודה שלי. אפשר לראות את התבנית מרופדת עם כל הפירורים, כמה זה יפה. אנחנו נכניס את זה לתנור כדי להזהיב את הפירורים וכדי להקשות את זה 15 דקות. בחום של 160, בין 160 ל-170 מעלות. אני מכינה את הגבינות למלית של העוגה שנמצאת בתנור, ערבוב של מספר סוגים של גבינות במעבד מזון, על מנת לתת להם להתערבב ממש טוב אחת עם השנייה. אני מכניסה גבינה לבנה, 5% של תנובה. כמעט ואין מתכון שאני עובדת בלעדיה, זו וה9%. מוסיפה את גבינת הנפוליון, שנותנת העוגה הזו מרקם נורא נורא נעים בפה, גבינת שמנת בסגנון צרפתי, רכה עם טעם באמת משובח, ואני מוסיפה את גבינת הכנען, גבינה שמתאימה מאוד לאפייה, בעיקר בגלל שהיא דלת נוזלים. אני מכניסה חצי מהכמות, 250 גרם. לגבינות אני מוסיפה תמצית וניל טובה, מחצית מכמות הסוכר שלנו, שתתחלק בין הגבינות לבין החלבונים שתכף נקציף. מוסיפה את ממרח החלווה, שעושה את הטעם המיוחד של העוגה הזו, את החלמונים, ומערבלת את זה. עד שאני מקבלת איזושהי מסה אחידה, ואז בסוף אני אוסיף את הקמח. אנחנו יכולים להציץ, כשאנחנו רואים שהמלית חלקה והיא חלקה לגמרי, אנחנו מוסיפים את הקמח, את הקמח התופח שטיפה ירים לנו ויעשה את העוגה קלה, ונותנים איזה ערבולון ממש קצרצר. זהו, אז הגבינה מוכנה. בינתיים הוצאתי את הבסיס של העוגה מהתנור, אפשר לראות, הוא זהוב, והוא מחכה לנו לקבל את המלית של העוגה. אני מקציפה את החלבונים עם הסוכר שנשאר לי, נתחיל בהקצפה, ואוסיף לאט לאט את הסוכר. אז הקצף של הביצים מוכן, והוא מקסים ו... מספיק קשה. מה שחשוב עכשיו זה לערבב מאוד בעדינות את התערובת של שתי הגבינות, וזה בעצם סיום הסיפור של העוגה הזאת. אני מערבבת בעדינות את החלבונים עם הגבינות, ממש בתנועות כאלה של קיפול עדינות. חשוב כשאנחנו מכניסים את התערובת הזו שהבסיס של העוגה יהיה מעט קר יותר ולא חם מהרגע שהוא יצא מהתנור. כשהתערובת כמעט בלי גושים, אנחנו יוצקים את זה בתוך הקלטית, להכניס את הכל, להחליק את זה מעט, ולהכניס את זה לתנור שמחומם ל-160 מעלות. רצוי שבתחתית התנור תהיה איזושהי קערה או קלימי פיירקס עם מים, זה נותן לחות לעוגה, היא עולה כמו שצריך והיא לא נוחתת אחר כך. אחרי 10 דקות אנחנו מורידים את הטמפרטורה ל-150 מעלות ונותנים לעוגה פשוט לנוח בתנור שעה בערך. עד שהחלק העליון שלה נראה בצבע זהב, אז אנחנו מוציאים אותה החוצה ונותנים לה להצטנן קצת. המסתי את השוקולד הלבן עם השמנת המתוקה ואני מצפה את העוגה
אחרי שהיא התקררה כמובן. ציפוי הגנש, ציפוי מאוד מאוד בסיסי שיכול לצפות כל עוגה, מבריק בצורה מדהימה, מקצועי, שמנת מתוקה של תנובה ושוקולד לבן. אני מצפה מסביב בחלווה, בתוך העוגה יש לנו חלווה, וגם מסביב, כדי להשלים את הטעם, אני מצפה שערות חלווה, להניח בעדינות רק בקצוות, אפשר לקשט את זה מעט לפני ההגשה, להניח במקרר, ואז כשהאורחים מגיעים להגיש, יוסי יופי, עוגת גבינה חלווה ושוקולד לבן, עשירה בגבינות ומהממת.